פרק ג' נבוכדנצר מלכה עבד צלם דידיו, רומה אמין שיטין, פתיה אמין שיט, אקימה בבקעת דורה במדינת בבל. ונבוכדנצר מלכה שלח למכנש, לאחש דרפניה, סגניה ופחבתה, אדר גזריה, גדבריה, דתבריה, תפתיה וכל שלטוני מדינתה, למתה לחנוכת צלמה דיהקם נבוכדנצר מלכה. בדיין מתכנשין, אחש דרפניה, סגניה ופחבתה, אדר גזריה, גדבריה, דתבריה, תפתיה וכל שלטוני מדינתה לחנוכת צלמה דיהקם נבוכדנצר מלכה. וכימין לכובל צלמה דיהקם נבוכדנצר. וחרוזה קרא וחיל. לכון אמרין עממיה ומיה ולשניה, בעידנה די תשמעון קל קרנה, משרוקיתה, קטרוס, סבכה וסנטרין, סומפוניה וכל זני זמרה, טיפלון ותסגדון לצלם דהבה, די הקם נבוכדנצר מלכה. ומן די לה ייפל ויסגוד, בשעתה יתרמה לגו אתון נורה יקיתה. כל כובל דנה בה זמנה, כדי שמעין כל עממיה, קל קרנה, משרוקיתה, קטרוס, סבכה, וסנטרין, וכל זני זמרה, נאפלין כל עממיה ומיה, ולשניה, סגידין לצלם דהבה, די הקם נבוכדנצר מלכה. כל כובל דנה בה זמנה, קריבו גוברין קסדאין ואכלו קרצהון די יהודיה. ענו ואמרין לנבוכדנצר מלכה, מלכה לעלמין חיי, אנט מלכה, שמת תאם די כל אנוש, די ישמע קל קרנה, משרוקיתה, קטרוס, סבכה, וסנטרין, וסופוניה, וכל זני זמרה, ייפל ויסגוד לצלם דהבה. ומן די לה ייפל ויסגוד, יתרמה לגו אתון נורה יקיתה. איתי גוברין יהודאין, די מנית יתהון על עבידת מדינת בבל, שדרך, משך ועבד נגו, גובריה אילך, לא שמו עלך מלכה תעם לאלהך, לפלחין, ולצלם דהבה די הקימתה לסגדין. בדיין נבוכדנצר ברגז בחמה, אמר להיתיה לשדרך משך ועבד נגו, בדיין גובריה אילך, התיו קודם מלכה. ענה נבוכדנצר ואמר להון, הצדה שדרך משך ועבד נגו, ללהי לה איתכון פלחין, ולצלם דהבה די הקימת לסגדין. כען הן איתכון עתידין, די בעידנה די תשמעון כל קרנה, משרוקיתה, קטרוס, סבכה, פסנתרין וסומפוניה וכל זני זמרה, טיפלון ותסגדון לצלמה די עבדת, והן לה תסגדון בשעתה, תתרמון לגו אתון נורה יקיתה. ומן הוא אלה די ישזבין חון מן ידי, ענו שדרך משך ועבד נגו, ואמירין למלכה, נבוכדנצר, לא חשכין אנחנה, על דנה פתגם להתבותך. הן איתי אלהנה, די אנחנה פלחין,
יכיל לשזבותנה. מן אתון נורה יקיטה, ומן ידך מלכה ישזיב. והן לה ידיע להווה לך מלכה, די ללהך, לה איתנה, פלחין ולצלם דהבה די הקימתה, לה מסגוד. בדיין נבוכדנצר התמלי חמה, וצלם אנפוהי אשתני, על שדרך משך ועבד נגו, ענה ואמר למזה, לאתונה חד שבעה על די חזה למזיה. ולגוברין גיברי חיל די וחיילה אמר, לחפתה לשדרך משך ועבד נגו, למרמה לאתון נורה יקיטה. בדיין גובריה אילך כפיתו בסרבלהון, פטשהון וחרבלתהון ולבושהון, ורמיב לגו אתון נורה יקיטה. כל כובל דנה מן די מילת מלכה, מחצפה ואתונה, איזה יתירה, גובריה אילך די הסיקו לשדרך משך ועבד נגו, קטיל הימון שביבה די נורה. וגובריה אילך תלתהון, שדרך משך ועבד נגו, נפלו לגו אתון נורה יקיטה מחפתין. עדיין נבוכדנצר מלכה תבה, וקם בהתבהלה, ענה ואמר להדה ורוהי. הלה גוברין תלתה רמנה לגו נורה מחפתין, עניין ואמרי למלכה, יציבה מלכה. ענה ואמר, האנה חזה גוברין ארבעה שריין מהלכין בגו נורה, וחבל לה איתי בהון, ורווה דרביעה דמה לבר אלהין. בדיין קרב נבוכד נצר לתרעתון נורה יקיטה, ענה ואמר, שדרך משך ועבד נגו עבדוהי די אלה עילאה, פוקו ואתו. בדיין נפקין שדרך משך ועבד נגו מן גו נורה, ומתכנשין אחש דרפניה סגניה ופחבתה, והדוברי מלכה חזיין לגובריה אילך די לה שלט נורה בגשמהון, ושיער רשהון לה יתחרך, וסרבלהון לה שנו, וריח נור לה עדת בהון. ענה נבוכדנצר ואמר, בריך אלה ההון די שדרך משך ועבד נגו, די שלח מלאכה, ושזיב לעבדוהי, די התרחיצו עלוהי, ומילת מלכה שניב, ויהבו גשמהון, די לה יפלחון, ולה יסגדון, לכל אלה, להן לאלה ההון. ומיני שמתעם, די כל עם, אומה ולשן, די יאמר, שלו על אלה ההון, די שדרך משך ועבד נגו, הדמין יתעבד, וביתי נבלי ישתווה, כל כובל די לה איתי אלה אחורן, די ייקול להצלק קדנה. בדיין מלכה, הצלח לשדרך משך ועבד נגו במדינת בבל. נבוכדנצר מלכה לכל עממיה ומיה ולשניה דיירין בכל ארעה שלומכון יסגה. עתיה ותמהיה די עבד עמי אלה העילאה שפר קדמי להחוויה. עתוהי כמה רב רבין ותמהוהי כמה תקיפין, מלכותי מלכות עלם ושלטנה עם דר ודר.